זה חלק מהכרעת החמאס במקביל ללחץ הצבאי האדיר, הכניסה המסיבית שלנו, בעצם להשתלט על כל עזה ולהוריד את החמאס מכל היכולת לבזוז סיוע הומניטרי. זו תוכנית המלחמה והניצחון. מתחילת המלחמה אמרנו שכדי להשלים את הניצחון, להכריע את החמאס ולשחרר את כל חטופינו, שתי משימות שמשולבות זו בזו, יש תנאי אחד הכרחי. אסור לנו להגיע למצב של רעב, גם מבחינה עניינית, גם מבחינה מדינית. פשוט לא יתמכו בנו, לא נוכל להשלים את משימת הניצחון. ולכן החלטנו לתת סיוע מינימלי תוך כדי המלחמה, וכמובן שהתקדמנו בצורה הזאת, וגילינו כמובן שהחמאס בוזז חלק מהסיוע הזה. ולכן עצרנו את הסיוע ההומניטרי, ויחד עם ידידינו האמריקנים, החלטנו לעשות שיטה אחרת. השיטה היא נקודות חלוקה, שמאובטחות על ידי צה"ל, מונעות את הגישה של החמאס, ומאפשרות לחברות אמריקניות לחלק את הסיוע של המזון והתרופות לאוכלוסייה. זה לוקח זמן. אנחנו הולכים להקים את הנקודות הראשונות עוד כמה ימים, ולהוסיף אותם בהמשך. בסוף להגיע למצב שיש לנו אזור שנשלט כולו על ידי צה"ל, וכל האוכלוסייה האזרחית של עזה יכולה להגיע לשם ולקבל את הסיוע כשהחמאס לא מקבל כלום. זה חלק מהכרעת החמאס במקביל ללחץ הצבאי האדיר, הכניסה המסיבית שלנו, בעצם להשתלט על כל עזה ולהוריד את החמאס מכל היכולת לבזוז סיוע הומניטרי. זו תוכנית המלחמה והניצחון. בהובלת פיקוד הדרום פתח במבצע מרכבות גדעון בהתאם להנחיית הדרג המדיני. אנחנו יוצאים למבצע כדי לממש את כל מטרות המלחמה בעזה. השבת החטופים ומיטוט שלטון החמאס. חשוב להדגיש, אנחנו נדע להתאים את עצמנו לכל התפתחות. אנחנו עוברים שלב בלחימה, ממבצע עוז וחרב למבצע מרכבות גדעון. המבצע הוא חלק ממלחמת חרבות ברזל. במהלך המבצע נגביר ונרחיב את השליטה המבצעית ברצועת עזה, תוך ביטור הרצועה והנעת האוכלוסייה לשם הגנתה, בכל המקומות בהם נפעל. المستشفى المعمداني رجع زي ما كان من قبل، استقبل كم كبير من الحالات، وطبعا لسه المستشفى يعني في بعد الاعتداء الاخير اللي صار عليه لسه شوي شويه الاسره مش بالعدد اللي كانت، يعني اقل بكثير طبعا، بس يعني برضه بالنهايه بيجي الحاله بدك تتعامل معها وين ما كان يكون، في وسع ولا فيش وسع بدك تتعامل. اي كانسر بيجي لا في غذاء ولا في علاجات ولا في نيله. لو وقتاش يعني بدنا نضلنا زي هيك مش عارفه انا. انهدينا بمعنى الكلمة. يعني الحرب من شقة والجوع من شقة وقلة العلاجات من شقة. لا امتى بدنا نضلنا هيك؟ لا امتى؟ يفتحوا المعابر يشوفوا الناس يجيبوا علاجات يجيبوا حاجة ووقفوا الحرب أهم من كل شيء. احنا نتمنى ذلك، يعني خلى هالمجازر تقف، هالمجاعة تقف، كل الدنيا تقف، الناس ترجع لدورها، الجريح يتعالج، الجريح يطلع يتعالج برا. اما هنا مستشفيات فيش فيها مقومات، لا أدوية ولا علاجات ولا في أكل.